בעזרס מקדש השבוס ומבורך שבי יסבורך שמוי שיר 242 ריש מם בייז רחמים מרובים במהירו בקורת ביומנו אמן סלו אלטמן ברוך השם מסיעתי דשמי ערב שבס קודש פרשס כסיסו לסדר ושומר ובני ישראל את השבוס תאנס בנהריים in likras dem siem von perik a in shara bitoch nicht mamisch das siem lebt und der und jene wochen geben der siebte heftel von zwei jeden was der rebbe ist und sagt mis beune sein in der ganzen perik a aber uns bechazig sein mit dem zen vi ahid kuktois wer stark sachen bitochen keseder mit der quies und der rit was noch nicht בקורף, אז את איכתם וגליקלך דר ושטרק צריכם ביטוחן איז את אוס אמייך מחזק זיין צעיין קומן אתם חדר פעם ביטוחן עוד משיין לבוך גילרנט בעזר השן ברשיר פון רמו ריש ממלף את ושטרק צריכם ביטוחן הקלוקט נישט ואין סידרת נימנע פונה מפסע בקושה סיברת הרוי סלפוי על הזק וסען קנג זיין רוץ נען קנג זיין פלם הרופת אוס לא יאב על הקלוקט נישט באימונה בקושה ולא יבי פוקד אור, וסילת המנלם פסבליק תזך זיינר, ועוד גבול תפסגות תזך, וזה נשתורס לפויאל. היית בסל שטרקים בתוכן, אלה שטרקים דמרקת, אבייס, אקויל בגזיר הסליון, דה פלן קלאפט, נו נשת מיינה. איך מגבל נזה? אז בואו ילום את הזה גבול, זה במקבל גלך ברוצן, נשת חפ מפור חדו שמרום ונשתוק עם ברירה. ועוד שטרקה מזה מתוכן, חפ מזה חזר גיחר. אז בממשיך ויתר, דור זיבטר אבדל עם פריקי, ולא יהיה את צויר הנמצו. האינטרסנט הסורט וורט, זה הנוסח פון הרישן, אבל מהמיקור תראי נמפורש, אם פשטית מבוסר וילדו, אין פון די גליקן, פון די גשמק הולב, פון היית ושטרק צחים בתוכן, ולא יהיה את צויר הנמצו, המחט נשכין אויצר, הנמצו פון די זכן ובוסרות שי. בויורם די גגבם, אוסטה שטוב מיט זכן, גשמיס דיקה זכן, גלד, רכוש, ושטייט זך, מרד נשדור רדן פן המנשן, זה למה נויס פאצ'קן די גנצה גלד ואופמקן דם גנצה רכוש לסרות, מרד תחש פן זכן פן נשכן נורמלה זכן. הרות הנועה ונרבלפ דמיינטיקן טוב. עליק נשתווה כזה פל זכן אף שפטר, זרוק נשתה שפטר פן זכן ועסקן הנוב מייץ. ומירד נשדו מדף מדגיש אין, אני מוס פשטיין די המוליקה זליס ודי בובס ודה נשנן בוח השם מלטרם מנשנו, דה מדגירת מייסס פן זה פון די צייטן פון די מלחומס רד מן נשדו זדו שטיק לך נשאר הביטוחן וסיס פסיק פגיביס את צייטן ונפיד את תקופה ידו אנדר החיזוקים דו רד מפנה נמל הסדר היום לא מירד מירד נייץ בוח השם פור עם קוטן תופשים פי בייז עם דפרי לחיגות הטק סגוון המול מלחום, סגוון שוורי צייטן, מכן זה נשדן זין, מכן יש לה שתי עניין הצייטן, אבל מפורש עם זאת, לא, אבל אתם מגיפים צריכים למצב פון הצימצום, פון המלחום, פוס מפקיף תשכנסן, זאת אומרת שוורי תקופס, אבל עוד ידר תתם מה מגידיו זורג מפד ישטוב, ונצזוק מחה חשם לחלקי לסבייס, ויבסידו היינט, ומחה חשם אשפטר, ואין דמיז איך את אותרקס, מלאנן גנצה סך מייסס פון גרויסי צדיקים ווס אין די צייטן פון די מלחומס אום זי גוון עזי אויס גי ארבט אז אום גוון עזי שטרק אין זי רמונה זו מיון פנומי מדם הגנצן טוג ודרים שטרק זי גולף לפי זי רמונה בבו אסטה מייסס איז דו דמן צח יץ ודמות גילאינט פון לילי גבריס קרוב ווס רגוון עולים די קריג דוטן ואת טס תשרי ערב מקיפה דודה הגויסי מצווה צו אסן אז יש לי אופן הגימור, כל הרויכל בצ'י איז אותו עתוק פאר יום קיפר, שיש תחס תשרי אותו מגיגם גוטה אסן או בארצח פונדס ונעווה גילי כתף מורם ואל מורי דוחפורות יש כיפה שתו טוק אז גלט ידן טוק מנזיין טוק מורי דוח אמיץ ותו עושה וגילי נח מורי ספברן גיבורם דיפיש ואת מתווה גילי כפון עתוק פריאות ונסיגן שוורי צייטן מה שנשווה צוקרים לפי זין דרגת, יגוי שכת וזין בתוך, נותק לזוק, יא, אתם מסבר גיוון פונים, אז זה גיוון הגרעי, זאת רוסגת, נישט נכתן ונישט טיין, בסיפה ברן גיבור. לפי זין דרגת, תפשטנן, אז
הדף פונטסטי שדריב שאתם מסמס מן זה, אבל ידעו דרגס, אפילו את נשברת צייטן. או בברוך השם זה נשתיים כשברת צייטן, סמי צזוגן, על מיירות שנשתיים תזה לכם מוסוגים, אז ידן גן שלוף הונגרי כרית ממש. או, ברוך השם, הדופן השפע. אבל תדעת במספר לזה, זו קום מדוח זכויו, יש לו נשת מחייבס. או בכל איפן, ולא יצר הנמצו, המחת נשכין אויצר, פונדיזכם ווסרות, נשתות המוסק פונאינו ספקצר מתוך ופונא וקלינג, אגן צאת השפטר, זוליגן, סי סיין רכוש, סיין די גשפטון, סיין די גלט, סי התחסות מצומצם די כמוסוגים מסגוון המול, אמן שדה מסוג לצום השיינר, נאי הגות הבגד. סי השאבס, אף יומטר, אף סימחס, נושא? נבואו שתוסטי נשתן דם בגד, כמו שתוך צאה שמחה, נון תה שמחה דיינה, נאי, סי אף שפטר. זו לזה נבגד את הבן אף שפטר, נאי נפנוח שפטר. בעוד קומת היומטר, קומת היומטר זה בנם וייטר, לא, כל המייד, אותו נתן יפיע דיקי בגד, אתנו חלצה שבנה את דם בגד, הקר כתב דם, ון אלסטורס, אף שפטר, ון שפטר, ון, אף גור שפטר ידוע אקסטר, בגודים, ודו זו צריך תכריכים, ודו זו סטיקרינג, זיין בסדר. ידוון לקסס אבק, אף שפטר, אף שפטר, אבל. אז עשו צמצום הזה, ואז כדי צמצום את הבחלה יש לנו מפונדם. זה אמור להגזיר הפנן שניכם. אין לי בסך שטרק צריכים בתוך... אני שמסור על סוטון הזה זך. חור ברוך השם, אין תדעו את הגלת, אין תדעו את הבגד, תו עשו, מבנה, אף שפטר, סדבר, אוי סגירים. נו, אתה רואה משתמז בזה, אם זה תקום לנוח היום טב. אתם בניים, אתה תעמיץ את זה בניים, השאין עם בגד החיום טב, זה זין בסדר. מדמם צריך יצט במשיר, סדורת המוסק סייבה צדיקי מחזר, אז מטרפת הפורמול, אז צדיקי ממגזות במייסס, הקינדות ממנצח גיבן. סמינת זה אומר, סמינת זה ניצחני בני הקרין קינד, נאמר, רק מנצח זה נאות אומגודל, הנה בסזן קרין גמין, זה אלגון גרויסקייט. מטרפת הפורמול, הקינדות מנצח גיבן. מדמם צריך מתיורם צריך באום זה ישתו ברוך השם, אותה קינד אמור מנצח גיבן, ווס כשאף צו אופלר ננגן סן לב מפסק מול הגיבי סן נקודה פונצדיק עם זוקמן אז אמור להזילה קלינקי דוטש כמבחירה זוק תרו הסברתה מטה אמס קייט שאתה אמור למוסק ווס צו אופלר נפנה מפסלימות מתיום צריק ונדי גרוי סי קינדר וזה ברוך השם אין כמזה עליין קינדר נשתוב וזה אמור גיבן קלינד קינדר נשתוב עוד דירה בצן דרצלת אז גבין אמור פנומן עם קייך ברוך השם יודע עם אסקון יויסי מגרי צו הסן פנומן צו גרידן is eine von die kinder a klein kind und rein in kirch und geht da rein zu der mame mame ich will trinken sie wenn er sagt klein kind und ich kann sag nehmen allein a glas da hong ist trinken wird mit die mame boch hashem as do kind und boch hashem as do mame und do do was zu geben as do will geben boch hashem aber punkt eine minute da mame gewen von mame a die beiden seine von mame als sag mit dem porren dort muss in ich rein und die mame gern fällt ein wort בלט. בסדר? דקינדו דרך הארץ, סומצו גברת. זה תדימה מפנומן. דקינדו תגברת הפור מינות. יתר בה הפור מינות הרום דמה מהרבית וייטר, ודקינד ויל טרינקן. זה היה סרטוק, זה אומר, מאמה, איך ויל טרינקן. גברת נצווי תמול. זוג דמאמה, חודגי זוג, בלט. או דקינד גיינפרט, יס איז בלט פונפריארט. וואה, אז עברו כפון הקינד, הקלין קינד. דמאמת גלך גאמפרט, ניצחתני בני. אז מגיבונה, דה קינדה גירכת. חדיפת גזוג בלט, גטע ריבה דרייפר מן הדרום, יקסי דה בלט ומפריר. צוד שנשקיתם זה זום, נוח המול בלט ומבלט ומבלט. איזוון. דמאמת גטום וספידיו, או גיבה שני, אנדרן גימח, נעדת רינקם, שעה כל נהיה בדברי גיבלדיק. שפטר, עוד במירוש דצלת. עוד מנוגלמן, השטרקה לימוד פונדם, ודוסי למעשה הלימוד הפגנצן לב. נו, הקינדות הסורי זוג מתארינקה, מתאטמימס, אונקי לומדס. הקינדות גפילת עליהם, אז מפריעת גזוג בלט, יצט, ידע בלט, פונפריעות. אז תוך עזה שיינר וורט, ועזה השטרקה לימוד זכופ לרנן. דוסי צבדי ורטו וסמילרנדו, כן זו חוסמה משעין פסטן. ולא יצר הנמצו, המחת נשקין אויצר, צווקלינג, די זך וסכם יצ ניצן ונענורם פונדם, די שטוב דף עושום אבאלטוס נשת אף שפטר, אף בלט, אף שפטר, אבן אף בלט עושה שנכתם באלטן אף איינט איז איינט, אידה בלט, פונכתם
So gesagt er später, ein Tag später, von Nächten, ob sie dann öffnen denn, nichts aus, es trinkt. Bei dem Melchomes hat man verstanden, bei der Gerd von der Friedrich Deures, haben wir die ganze Zeit, da haben wir gerade frische Meichel, hat uns auch weggelegt auf später und gegessen ein, die Nächten, die Ehrnächte, die nicht frische, Kedei, und glaubt die ganze Zeit mit der Cheshma, als Thomas hat nicht ein, auf später, auf morgen, auf übermorgen, hat man behalten und gegessen die ganze Zeit nicht die frische. Was soll ich sagen, mit Kimmel, ich gegessen frische, was? Weil ein darf man essen, die Nächte, kannst doch schlossen, die Nächte, auf Achidisch herum. Und das ist gehalten, die Koppel, die Arbeit mit Cheshwenes. Und dort gewinnt die Kescherer Zeiten. Aber aus der Begit, aus der Meichel, aus der gute Sache, der Hilfstatt aus der Gegebenzahn haben, nehmen wir noch was an öffnen. Mir ja immer, als der Morgen ist Cheshe davon ein. Aber das ist doch ein Seder auf der Welt. Mir geht nicht von Nitzel verpatschen die ganze Geld und die ganze Welt, nicht das redet man da. Guckt ein, die mir vorschieben, sieht man das sehr bequem. Das ist der Remes Abschad. Mir steigt sich mit Ochen, sind sein Beseder, morgen hätte sein, der Hilfstatt zustellen, nahe ist gute Schere. Und also weiter, sie merkt sich nicht ob, ואיננו חושש ליוסר מטרף יוימוי. Er hat nicht das mehr, er ist חושש, als sein Leben mit Zwärme, mit Zumzern, ליוסר מטרף יוימוי, eint ist da, בוירלם מייגבם auf eint, לא מרתה כאמבנשן, מחה ברוכה, פרדם ונוחדם, und dann kann בוירלם, was hat מייגבם auf eint, die gute Sachen, und כי לא יעלה עליבו אם יהיה למחוסי, מתבוס ביסטי שפזיך, אתה תלך שתיים תווק, אף מורון, אף אחיד יש ארום, אף היור ארום, ואוס ביסטי וסזה מדיר היור ארום, ואיסטיש. אלו מי, בזיכר דרס לב, מי יור, כן אף איסטיש, ואין, וביפל, ביפל תגזם באשר, לא מי אופט. אז לא כזה, זה דוח, שתת, עשה דריב שלו, כויבי הגיוון, אין דיברי, אז המן ג'ו נשביסטן, ואוס גאית עמית המשפטר. מפני שאינו יודע איס בוי קיצוי. כן, אבל יש דוח נשבן זין זן לצטר טוק. ומאלה אינו יזבוס. כן, אני שבדה איגד, אז חולי להגיע תאין תווגן ונדיברת. שטקס הדוחים בתוך, מה יור? הוא ביטח בלויקים להאריך לוי בוי. רצים את המנשן, בעזר השם, דר דבור, גיצן החסינן, נוחצי בוחה במצווה, נוחה חידיש, מגרית שינצודי עזמונס, מגריצח, ומדבוס בסזיכר. או, מפזיכר, ביטח בשם. משטרק צריכים בתוך הדרים שאתה מגיעים הריחס יומים, את מלוז, יו, או במילא, זאת תראה בזה, אתה משטרק צריכים בתוך, אתה בזיך הדרים שאתה מגיעים נוח גזון תתג, ולאז מנטר פוי ומזוי נוי בוי, דבר שאת מגיעים דם תוג, את איך את גם די אס נפיין עם תוג, נחזל רוב צחוס, הפצאי תשבו, מן, דיואיב חיי, יואיב מזוינה, בגן הרוב די מפורשים, ועשיגי דם לב, אבל גם די מזוינס. אמירת ואין עזה נקודף, דוד אף מנעי משן, דמדרש עם מחילתה בשלח פרשה בייז, רד מדורגן בדימן, ויוצאום ולא כתוב דבר יואים ביואים בוי. ריר טונדר, מדרש האינטרסנטה נקודה, רב לא זרם מוידוי, ווסי דבר יואים ביואים בוי, ואין גם דבר עוד משנה מולה מוגירת, אז מכן יצא זין נשתדלס, ואין גם דבר, דיבורים של חובטור ובתפילו, שלא מוגירת בריחס, מדמוי ושמש. עובר הריתונה, אינטרסנטה נקודה, ממרקס תשתבטי מזוג דיפר של סמון, ספרו, תגיים. אבל ווסי דיואים ביואים בוי, סבל גיוון גנץ בקרם עונדן דפוסיק, בוי אמר השם אל מוישה, עניינים אמתיר לוחם, לחם מן השמוים, וגיד גם פרמוס אפונימל, ויוצאום ולוקטו מאיסט על גיינם צזמה ולוקטו, למען הנעשינו. ועושה אפס יוים ביוים אוי, אפס כבש דוד הרב לא זרם הידוי, ועושה הקשר עוד הפרנוסם מתני יוים ביוים אוי. ועושה אימן דזוג. זוקטה רק גבלתי גבורות ועוד סתף ממך הפרסום פונדם. מי שבורו יוים, בורו פרנוסו עושוי. עבד עוד נאמר לפשעת נחומי שהיא, זה עמדה פרוס גן אלן תוג נמד צזם אל מן. עבד את. עובר אפס יוים ביוים אוי, סקבש אתם אפס צווי מול יוים, זאת אומרת, גנוג אי מול. יוים, מי שבור יוים, פרנוסי דוח נשגיוון נוף עד יפר ציקר ועשיתו מגיגן גנימית בו, נגן מן. בואי ראי לו, אמפונת בשף ניגל, דיברת על בשפנישן, בקומן, עזון ומפרנס לכויל, על מנגיטה פרנוסי, על בשפנישן. זין יש בדייגה, פרבוזוס תזורגן ונדמורגן. זקומת חזל הקדושים, רב לא זר מוידוי וזוקטונס, דבר יוים ביוים בוי, די לחם מן השמיים קומת הרוב, אף דיגן צבריה, כל מסדו נברואים מי שבור היוים, כאין אלו שבדייגת אפשר מורת ניז'יין ליכטיק? נאי, זאת
רואים שלו בגזמח, יוי ולוי לו, יוי צרוי ובוי חוישך, עצ'פת נישט, שהרען הפוסק ינתרה, אז עצ'פת נישט, דם יוי ולוי לו, קיץ וחוירף, אלט בסדר, סקלפט, אלה ויסן גנץ גוד, בנחת יש חוישך, סיטונטל, בלט אין דפרי, אלה יש השחר, דנצח עמו, זה דבר הולכתי, אז זה יתראה צריך עושה לטוב. נו, איזה נבדאי כדבן דם. זאת אומרת, אבל זו עמדי, אם דמיון ביום ביום מוליק תזה, ישמע כבוד, ורסי בשב דמתוג, מי שבורו יום, בורו פרנסוסוי, אגריצו דבות התת אינים לדי פרנסי, אף יד נתוג פעלה בשפן יש זיינה. ודרות לקטצו, מכאן, אוי רב לא זו עמדי, אוי אומר, כל מי שיש לו מה יוי חל היום, ואוי אומר, מה אוי חל למוחו, אלה תקפונים, אין שבוסה בדייקת. אמס הדרי בשטורות גימח עתוק אף דבל את היועים, ונעיין את אתם מגיגם במרסה, או ברב הדייקת נבח, מה הוא איכה למוחו, ווז וליחס מוגן, נכנוס תגידי את הפיינט, או שתגיזן כלור, אז אני גם אף נכנו נפיינט, את הפיינט עושת שם, ונעיין נכנו אף נכנו, וביבל בסטעל, 30, 40, 50, 60, is a drigem bis ein dein tatte dein seide alle men git davon der marischen kommt da ob am zum zum dicker mensch und er sagt ms hat mir gegeben bis ein er sagt nicht da war der hat mir gegeben hat ich gewohnt gehabt keinen tag hat ich weiß gegangen von und gab wo er lebt man muss doch leben mit paar masse mit essen aber er bis punkt den tag sagt er mal ich alle mocho kommt da blazer am ide und sagt bis bei geht auf morgen a reise mechusser amono sie fällt ne was fällt ne amono war da vertom sag stark ne amono der Eulam ist, der Zibur ist, was lernt ist mehr bekannt am Eimer von Sof Soite. Ein Blatt von Sof, Dach mit Chesso mit Beis, zwei Schures von Sof, dort steht ein anderer Name. Der andere Nussach, Rabbi Eliezer, Agod Eulomer, כל מי שיש לו פס בסלוי, ערות הפיינט, זה אנדר הגדורה. דור שתית מי שיש לו ערות הפיינט. הוא נפרק תפמור, דור שתית פס בסלוי, ערות פרית, עם פריש דרידו אסנס, דור שעפה אסנס, דור הפיינט. אבל ואוי ממה ריכה למוחו, דורטו שטייט נגמור אינו אלו מקטן הימונו, מקטן הימונו. איפה נקלה נבעל הימונו, אינו אנדרם צדיק אמר, גזוק תס קטן הימונו, זה יתב סדרגה. אז שטייט נשתה זה גנץ נוגי ושפון הימונו. אבל ואיני הימונו. אבל לדרכנו למדנו מרטר דובן בצד החיובי, פון הביטח בשם, אבל דוחו זמחה זה זהן. אז ווס מר משטרק צריכים מתוך, נדר זיבת טרף דל איז. אז העיד ווסו תותים בתוך, משטרק צריך. אז זין רויק מיט מורגן דיקן טאג. זאת אומרת הזה, אהבדה מנורוי המנש את הפרנוסה קבוע מדב טוביסמה זה צוסופלרנם. מזוק נשת המנש זה היה אפקה דיקמן שונור אף עין כנמור נשת זה הרבטוס. מפרד התפונו מלשן גילרנט, מסדוח איש דרש תרשיר, מלגילרנט ונגדי שטדלס, המנש תדי שטדלס צהרן קומם פרנוסה מתעשי דו קבוע און אבל זה שטרק צריך מתוכן, איזה נשפנומן איזה קופ, הדייגת נשפון עין תף שפטר, er hat nicht kein Tirdes in seinen Arzen zu Maschkia sein, die einzige Geschmack der Tag mit der Scheu ist, als der Riker, also wie der andere, was einen Heuschech, den Heuschech, er hat mehrere, was auch mit Steyr und Deiget, auf die kommendike Jungen. Nein. Ein, was der Parnasse Mesuder, Boch Hashem, sie klappt, oder der Stillkeit, mit der Ruhigkeit, und der Deiget ist auf die kommendike Tag. Das ist die Emesse Agdore, was der Rebbe will da sagen. היית ושטרק צריכים בתוכן אותה שלבו, זה נפש, לשלבו עשה נפש וזאת צמחה שחיים, לוז, לוז, תריב שאתה מגפיר, זה ירגות ביז איינס, ונדווה את אופירן זה ירגות. לא מיר, לב מתגשמק את דרענתי כתוב. ולדיבו זה דייגן עם גנצה נפשפטר, אום איזגן כמו נשרויק, אפילו בנרות, ועל הגנצה צייט את היצע מצליח, צו הם פדרי נקו, ווס וזיין מתשפטר. נו, ונסטור, פשטל מידי דייגס, איז... ווען שטייט מען אפ, מיר נעמט צך צום שרה ביטוך, מיט נאָך גוטע ספּורן פון נמונה, באקומט די רויקייט.
ולא יעלה עלי בוי מה יהיה למחרוסוי, סייבן עם רכוש, סייבן די גשפטן, הרות נשכן תירדס צו פיל אידה לעניונים, ווס וזיין ואין מורן, ואינגל זך נהגת. ואז יהיה את מין כיחס סודם, הנמל המן שעות נשכי כיח סודם, ומפרד ורות המשפוחי, הקטנים עם הגדוילים, ואת נוכל פסח סימחס נשטוב, ואת נוכל פסח נשמע כגוד היום, ואת נסח ים היצועס, אלו זה למן הפוש נטור ונטרחם, ויפלו היצועס ואות אמו, פינדיקו מדי כפור יור, דיחסי נזוס דף נוכל ריבגי, מתלעל זוס דף נוכל אינקפן, כמתקת סודרי דבר. איזבוס, וזה כמן בלי מנמל המן שבת השמחל, וזה כמן אפיר היית הסדר היום, פה השטח שטרק אין אמונס, יש טרק אין אמדבק. רישמן בייז. המירדן רישמן בייז, עוד מגיצגן צו עונבן דם חלק גימל אין שולחנו וחוי החיים. ודוס איס פסיק צו רוזה נויסה. המזוג שיר רשמן בייז, נו, אילכס שבס, אילכס שבס זה דופנים דה פלץ פון אונדר דרי סימונים דה אופון רשמן בייז ביז שין דלת מם, דה ממש היה מתעבד ונילכס שבס. דה ראש תוסימן לאיזוי בכבוי צ'אבו עשה קלנגי שמקר סעיף איך עוד מדי מפנון. אבא בוס תזח מפנון צלרן אונדו, אז היא בפרבן דה קובד השבס, ואונדו ידוע שטיטל ווס הגלנגייט שעוס מפרסם זיין דו. מראה דוקם צו המנש עוד הצמצום. ביפלט לך מצמצם זיין שבס, צו מחה ווכה דיקר שבס, ואין ליינגל, ואין בונג, צו הסוגיה וזדורל עם וייס פונדם. בית רב דמי של הבורה דו, סייף קוטן גימל, דוקטר צוריך ללבויס כדי שללבט אל מיצווה סנק שבס. אין לו בשורות המשכנו. אין לו בשורות שכמשכנו, אתם נשבל פעליים, את הצייטה פרשה. אבל דורת מנצור לא מרדן אין דה נאמר למנשן הכן או את ההורר הכן גם המשכן זוג דור דה בחופץ חיים צורך ללבויס הבית אופן דיפוסקים כדי שללבט אם מיצו סינק שבס כנס נשפרבן כנבוך את דיקר שבס גי בור לי ועושה זה מתנוגם פרינג תוך אופטי גמורת בית סטב תזבוב ומת בייז על רייסן פונדם כמו ישומו חזל שאוי מי הקודש בורכו בוי ראי אוי לומזוג תפיידן אידן ומה זוג תרוס? אלו וזה פרבן השבס, אלו וזה איסם בונאי, אה, כלל ישראל. ידע קינד בזון דרס את הקינד פון איברשטן, בונאי מה אני קינד עליו, לבו עליי ואני פה יראה, לייט אף מיר, ראש איסוס אף מיר, ארוך נסדי כזאת, אז פרבן השבס, היום תב, עליי, לייט ואני פה יראה. הנה מסן, עד חופי צהיים את הפלדו הפור ואותו, עד עושים שגשרים, המקוק תראי נגימורה, שתי תנוח צבי ואותו רמיתן, והאמינו בי, קאצ'ו בקדוש הסיועים, אבל והאמינו בי. איזו מנשו איזה פרנקטה כחוגי ליגן, איזה יש דרעני פה יראה. דהם איזה תשובה וסנדב זה יהיה אינפרם, כאו קרעין עם בית שתזבוב, זו ראש שתפוי סביניק. לבו עליי ואני פה יראה, ואיסן אלה, ומגייטין דגמחם, ואיסן אופן דיברתו. אבל זה שתי תנגמור הנוח צווי ורתו, והאמינו בי. המתות הדיסוגיה, מגוק תרעין הסבורים הקדושים. אי דו ביסט המנשו והאמינו בי. דו קלייפסטים בו ירעילום. בואי רואה לו, איזגנות נאמון, עד מלאי כתריסה גוטה זכפה, מערוך נסדי כזך, גייס כיף גוטה זכנו, אלפו דודס לקובד שבס, קוידש, צופה מן הגשמה כשבס, אמיר בשן סטוב, סדועה, ואמינו בי, ינמול קנסטה מקיים זין לבו עליי, ונדה ינמול את זין ואני פרע, דף כצבי שנצבי ורטו שטיטוס, נשווה אמינו בי, וינמול לבו עליי, לגו סחיין, צבי שנו, תספיץ זו, עסיקי צוזמן, אל זחצו, לבו עליי, ון, ואמינו בי, גלייץ מיר, בסדר גומוס, זוג ידעו צובם, ואני פה יראה, בוא נאי זאת הדור, אוי מה הקדש בורך ובין תארו. בין תארו דו משנבור דו, ישר הציון, זוג דו חפץ חיים, וכן כוסף דו זה דדבח, זוג, דאים יוכוי לאסיג ממי ללבויס, אוסטרום ממן צובורו, אז גוט אפרים, ולאין דפור שקולים בודדיו, דפור דולר, ידרנה מזיים מטבייה, צורך ליל ויסטקר, גי בו, גי לי, מה חשתיבו חדיק השבס.
ויבטח בשם שהוא יעזרנו לשלם לוי. הספלוס נמבוי ראילום, אז הבדירה לכונס בצול. בתיור יום צירי, עוד מגירת הפסמו להשמוס ועניון לישבס מגירת, עוד תעיד הפסזוג איתון המבי סמסוירס, דיבוזיקלין גנץ משנה בורם, מתעלה פרוטי פרוטי, מתנשאר הציום, מדיבירו הלוכת, עד עושה דר אין ציקסטו מול, עם גנץ, זקס, חלוקים, ומשנה בורם, ונורחיים, ועושה הלוכה למייסה ודחופץ חיים, אייסטונס, הבית אובדם באחדו, פריאדיקה, am eistuns mit kein seiner loche gei tu be poyala zach und nits dem bitochen er da pomol ze mishbeach dem bitochen simen kufen und seien und im zadig redt dort wegen mun dem bitochen aber mir redt doch nicht nur wenn er mishbeach er eistuns ton zurich wie ze iftach ba shem a ofene a loche am eistuns nits dem bitochen nicht dass mit galle wenn er dem bitochen das ist mit atur und anevim und aksubim das ist da weiß ich von bitochen aber einige Zeiten dann a peule be poel mamesh mit eis der gain lion zurich will weil wir iftach ba shem shu ya zan le shalem le kes nich sitzen bis die schier von der shabes und so hogor nicht zu gerät mich le toach ber shabes sichonisch ich war doch hafe bashn sie gewen ze le khazach mit am lang mit ba tzadik im ganz leila seider mit von große tages von tzadik מרד נו נורמל פון הנמל המנש, שטרק זכים בתוכן, ומאיז דיר, טרפה זכרוף, יו יו, אבל ניש בלי בזליל שעה בסד ישכים זו דירה רמבריגן, צורך ללבויס, גי בור גלד, גי צון גמח, ומקייב די על זך בדף תום לקובד שעה בסד לקובד יום טב, ויבטח בשם שהוא יעזרנו לשלם לו, ממש גבלדיק. אל זוג דו, בבין תוך הרוב דו, דבי ראיתה בין תוך הופין זיידו, איבן, דם ירושלמי. כל מזוינו יסוף שלא דמצוב להם מראש השונה, er sagt, das steht doch in Gemorre Beize, ja, aber das macht Frau Schetelis, Chutz mit Tischrei. Was meint das Chutz mit Tischrei? Aber Rosh Hashanah ist Tischrei. Frau Schetelis, sagt der Rosh Hashanah, der Tov mein Talmud Teuro, Shin Shabbosois, Reish Rosh Chodesh, Yud mein Tionim Teuvim. הדעה לא יצא אס ונדם, אז איזה מסגור דבר רטב, ברינק, אז בית עובדי ירושלמי, אז כל מיני שיש לנו מצוים לראשונה, חוץ תקי מתישרי. א', יש לנו שבס יום טובים, חוץ משבס מתירה. אבל בית עובדי ראש טבע יש דופנה לפיר. טוירו, שבס, ראש חודש, יום טובים. בית עובדות נוח כמה עניינים דו. בכל אופן, איז המאוד האינטרסנט הזה, האינציקסטם מול, אין גנץ של חנוך, וסמאייסטונס דונה פעולדו, in lefide mitochen und ein sagt du gerade fährt mit tapor abonim wo sie kennen mumchi in der heim in schul von aus so gehe hat ze gedenke nicht noch auf platz so stehen mamisch aloch el meise und ivtach ba shem sho yazrenu le shalem loy merat ich doch mit von asef von musser na du darf na aloch el meise dos darf man tom be mele das mamisch passig von schier was mir redo az daige nicht von später und so kommt da tog was mir darf vom sagen mit fat dwar mitzwe פאד קאקף פאד דישריי טוירו שבת או שחיידי שם טוידים דאפמן און ינמול דאס לבואר ליי דגוס בוקסט פאבורס ווייס איז בויר אלם סזאך ווער גייסן פאר מיט דעם שבת מיט דער שחיידי מיט יונטל מיט דעם טאמטער בויר אלם לבואר ליי זאני פיירה זאנה דמנ בי למייסט שין א גלנגט דמנ דויך דעם ריטוו שישתוק עם ריטווה ביציו, ברנשית המקובץ, אז בין תערוב, וכוסב או ריטוו זל, שהוא הדין לכל היצויה של דבר מצווה. נודוס, איז אגנצה צייט אופטר, תראה, שבס, מדושחדש, וסמשייב דו. אבל כל היצויה של דבר מצווה, אמן שווי איז גנץ גור, תבקת מכאן זן המצווה, דוס יסלבו אולי. אבל איפסדה ואמינו בי, סדרו יקעת, איזה ואני פה יריעה. aber wann weiß ein Mensch, der Rebbe zu sagen, wenn du bist, eber deiget, und er sagt, aber was soll sein? Wann will ich hochgeben? Was soll sein? Ah, ich hochgeben! Ah, du bist eingemischt mit dem Ich! Ja, warte, fällt schon in Anipo Irea. Sie fällt in Aminubi, sie erfällt schon bei Aminubi. Weil Aminubi ist Onkin Ober. Boi Reul, um so klavu allein, mit der Begangen der Mitzwe, kennst du Sprachen, kein Pesach, kein Matze, und kein Wein, kennst du Sprachen, kein Zucker, kein Abo Aminim, aber weiter kennst du ja, kennst Bogen, Maton, und Menas, und Achzer, mit Daf, mit Keim der Mitzwe, du musst gegen Zitzes, davon Tfil, sie nicht gemil Chomet, was mit Daf Bogen, eine von Zweiten, vier, ein normaler Seder, mit der Ruchnis, der Kasach, was mit Musum, ist klavu allein, und hu adin le kol oizoya, schul dvar Mitzwe, bengt der Rode,
Am Erden Schabes, einige Parsche, Parsches Kisiso, ist ein Stück Schabes. ושומר בני ישראל לשבת. מזוכת השבת זה גשמאת, אבל זה פסוק נתרת. הסיום פון די ארשטי עליה פון דם כהן, פון דם שבת, זה ושומר בני ישראל לשבת. או, דה כהן וזגי תום די עליה דם שבת, פרשס כסיסו, די לנגסטי עליה פון גנץ חמיש הרום של תרת, וזה דה כהן דף שתי נזיק בצד הדפיס, זה אינטיגה פרשס כסיסו. Mit dem Mechabed mit 45 Psukim. Und das ist gestellt, weil mir will Rauf Parche wird schon gelähnt bis Schlischi. Der Kohen bekommt 45 Psukim. Der Levi bekommt noch eine längere Allee, 47 Psukim. Weil mir wird ein Interesse an der Egel, nicht Zeppeng, nicht schon Menschen. Der Levi hat doch nicht gedient dem Egel. Geht man das an Levi, weil andere sind nicht lang gezeppet. Also ich steht. בכל איפה רוב פרשי שאין כהן מת לוי, נשתו נחמול אין דיגן סתרה, אז הכהן זול דפן שטיין בזל אין גאהלי איפה מפילים עם פרצי פסוקים, וזה בזכה לוי מתזים עם פרצי פסוקים. אפילו דיאלי פרשי זו סיזמחו בדי כבידי צוזאמן, תודה רבה, הפור ווחם וסמילי נשדיו, אין תשונם וברס זל לפרשי אופן, או ברוב יום ידודות, מחו בדי כפרשי, נשתוק עם אין מול אפילו צווי פרשס וזול עוד מעליה בכלל פילי ומפרצי פסוקים, משתו הזה זך אין ציג מול איזה אין תקה פרשה, כיסיסו אז גם זה פרשה דיווח, כיסיסו איזה 139 פסוקים אז פילי ומפרצי קלט מפן כהן וזה ממפרצי כבר לאיבי ווס בלייק טיבר, יפון שלישי ביזנסו בלייק טיבר שחק לזה ממפרצי פסוקים נו, אז שתי צ'יימבה ושומו בני ישראל יש שבוס ושאומרו, דאפן דו חפס צזאמה מדמר, מגיטוף דו אין ריש מן בייז, עד דצל המייסה, ווס וזי, מפרודת פונון, זך צוקריק נף שבס, סייסטור דו אבי, עד נס גייסן, עד דף בורמון, זון ון שבס, עד אלץ קלאפן, עד נטוף דצל המייסה, הערב שבס די כמייסה, וזי מגיט שצום שבס, אף הצייתי שזך. הסגוון הרוב אין צפס, רב שמחה קפלן, עוצר גפירט ונעזיר אופטר ונדגיע תנאי עם מנשן ותגעת האינטרס לצייל האינטרסנטה מייסה ועושרות פורגלב עם ליטה עם דרמיר הענגים יש לחופץ חיים ונדר רב שמחה קפלן נגוון הבוחר ותגילנות עם ליטה תקי ישיב הסמיר ומגיין את צייט נווייסמנדוף נגוון הזה מוסק פונטג מוצא שפרי דיבוחים עם תלמידי הישיבס מות גשלופו, מות גגסן, בגביס השטיבר, גוטה אידנו מהאנגלמן, זאת אומרת, זה נברוכה אינשטו, במלמת הרן הבוחר, זה מאסן, ארדונגלן בר יכולת, מהאנגלמן צווי דרי בוחרים, אר גוון מתנוח הבוחר, איזה גוון אין המשפוחה, אר לך ורי מפיין לגוטה משפוחה, למשפוח גייסן רבורוך, מזן רבי צנחנה, לוין. אימול פרייטקין דפרי, ארטר, וידמן פק צריך לפס הדף הרויסגן, הדף, סטויס גזן, אז הגית הווגן לפס קייפן. דרבט ספרקטם ועוד דוגסטה כהרויסגן פון השטטל פון מיר, הדף הרויסגן אין האנדר, השטטל למדם, הדף הפס אין קייפן דורטן. סטויו, איך מוסגן, הדף הפס אין תלידיקם. שאלתר וידי רבטסן, רבטסן חנה, זו קצה ימן רבורך, אז, וי, דוגסטה רויס, הפס תגזן אפיר אז, לפי רדן, אז נשת פסרוי כפס נומל, גגי זה נטרד, קום כיף, אבל זאת החסונגים צוציתם, זאת גרד, מי זה שטרוי כאית, דוגי זה נטרויס, יצא מזוג, זה אובין זינן, זה עוד עזביס נגן צוצאית, ווס גיחר, ווס גיחר רונקו בן אשטוב, זו חולילה נשפשפטיק עם דם טוב, זה זאת אומרת, זה חסור ורטר, הנשגן צוגי בין צדם, ונזיג את המזוג, בורח, דוגי זה תוך סיגייתון זין לב, סיסברון זה העין פונה לב מפרגה, בסדר, כל טוב, בסדר. דמן איזה רואה איזה גיינגן. גייטה לי ברפור שועץ. סכום תחצוס, פרייטק מיטוב. ורב שמחה קפלן, אמרק דפס אז די פרוי די בעלי בוסטה. ועושה שתי דותניים בעיר. זה נשרוי, זה דריצה. וזה חד צוזיך. וזה גייצ'ן צדי טיר, אפשר קום תרשיין. הפור מלטרום גייצ'ן צדי פנסטר, קוק תרויס. נו, נו, בורח, אבוי זה, אבוי זה, הקום תכנישת. זה ריחצח, אגיד שם בלטר, אין קומן, אבל הנוחל זה נשתור. נוח המינות, נוח המינות, זה ניש רויק. ומבוסת אותה איש הצדקונס הזה, ומזניש רויק, מייקטון צורם צמאי בשם.
ותספר אל חנו ותאמר, ריבונו של עולם, פרינג שמי מנדו גיחר, פרינג עם זין מזרז, אך שטופלתם כנת ולן מצטרן על דיווגן, פרינג עם ההר. נו, זה רצו מייבר שלנו ויתר, ארטיב איזה גזן, עשה נשכן נמר לזך. אז את הזה, אז היא אונגיצי, ווסטו צדור, במשך הפושט אותו, כן הרב וגן, וזה בכלל נשתיבד אשטרנט. או אפס צדור, ומפרייטיק, אז צריך לשכן את הענה על פת פשטן, אז אפס רמדפי ברויג, היא תרצוצי, ונזול תראה בצן לוין, ווס בואי תראה זה יפצית אז. מרדו בשבס נורדו הפור שו, שחק לי זה יצחק צוי סיועים, ווס נורדו הפור שו בספרנח, ווס זה גשן דבר, ווס תחייר לך המן בוך השם, או תראה שמיים, ואת תשתרנגן נחשש ופיקוח נפש, ווס עשתם מירה תאים קומן שבס. את גמרת אז איזה אפילו יש מסייח אסצויהם. איי, ווס ואיסר, ווס ושתית, וזה גיד ביתה במפנסטר, ובליטיר, וזה קוק, וזה רץ מידר, שאתם יבואים לשלו לו, מברינג יער מימן, אז שאין האם קומן, זה פרי תקמיתו, כשאין בעל שבס, את גזן, את הפסיניש כנמה לזך. זאת הרב אצל לוין, לצאת בעבודתו צריך, אפשר כן לחפש אך ברוי, גם צריך לחפש רלפון. נו, אפרוי אבי בטר צדה צילדה פסח שכסח מוצ'ן, עושה תרזיינו חסך לייך תרחת צדה חרויסגם. תצל ציבו דתו צח, אז הוליסן בכלל עבור השתי טיים. אז יודר פסימחי קפלן דציל דו אינצפס, אז זה ציל צנדיגר מול דרוב. דיפה פול, גרבורך מתחנה לוין, זה נגרם פונדי, מנצ'בו זה מסך, מספל אל גברן אף קינדר. יורם יורם זה גברת, אף זרע של קיומו. וזו גברת. אז אליין גבידר יור איז, אז אליין גם זה גבר, נוח היור, נוח היור. מה משם שגבור אלתר, אין אז עשרות אלתר וסנדרי טרחת שאין, נו, מסתובת משם בלוזם בלייב עבדי מויפן. עוד זדרי בשתגם נוחזי פילטפילס, ונוחזה אליין גבייטרנישט. אום זה גיגם בוח השם, אז האור גיגם האינגלה, אה, הרומן גיגם, אז הנומן וסמזל גדנקן לדוירס, חיים שמחה, אתה ראין גבין את השמחה אשתו בלבן, אה, הגזונטר שאין הפיינר אינגלה. Nu versteht sich, am Elektor ein die ganze Keiches in dem Kind soll wachsen, ein ehrlicher, gesunder Kind. Was tut mir nicht Eltern? Habe ein Jochel in die ältere Jung. Was mir kennt? Weil ich ein Jürgen, ein war ich hier, das ist ein Zar, und das Kind ist geworden, nebach, nicht gesund. Geht zu einem Doktor, einem zweiten Doktor, der macht sich nicht besser. Die Eltern gehen weiter, und wir sagen, die Postdoktorin kennen sich, dass ich da jetzt mit dem, geht mit einem größeren Doktor, noch einem größeren Doktor, und sie sagen, sie weiß nicht, was sie mit dem, wir prüfen gerne Refues, und das Kind wird schwacher und schwacher. Nun, gute Eltern haben sie gesagt, dass dort nicht zu schwach die Refue, mit der Verreisform zu der Stadt Wien. In Wien, ich bin ja da, wenn ich sage, Jungen, als die größten Mumchen von Refues sind gewesen dort, ההויז גיפור, ואיסטו נשתלתם, מדפתם, אונגי קומן נבין, אונגי למנדותן האסקן, פר, אז זה כאלה נחכן למשדותן, אם נדות הבבוס האסקן, נוסד גייסן, נרפו איזכן, רב מוישה טוביה זילבר, אירות זה בלית, ואינגי נצא פה גויס ומומחים דוקטרים, אונגי פרוף, טון וסמיקן, ביסה לברוני בסגיבר ומבסר, אבל סגר לי ברפור הטק מגזן, אז דקין דבר שלחה פונטוק צטוק, und noch ein ganzes Stück Zeit, sie arbeitet nicht und das Kind weiß alles im Monim, also wird gar nicht besser. Bis so zu sehr wehgetan zu hören, ein Doktor hat sie gesagt, was die Refue kennt dann und mich in alles getan. No, mehr kennen wir gar nicht dann. Ihr hat schon noch was zu suchen da. Und alle weiß, dass das Kind kennen ziehen in Leben, bis er dann kommen zurück, in mir, bis er dann zurück jene Zeiten. Versteht sich, zu Wochen Eltern, mehr als am Eise. Viele Mutter Stubitkinder, Kolschkein, Kalbochömer, am Rota, Ben Yochid, auf die ältere Jung. Sie haben sich auf, da vorn zurück heim. Cholile, cholile, ich sie passiert etwas mit dem Kind, wo sie besitzen, da in der Fremde in Wien. Da fein vorn zurück. Aber wir können sie nicht helfen, ob sie nicht was zu suchen dort. Nun, der gute Rasken, Remoi Shetuvie, Balletze, und er sagt zu Herzachheim, da seid ihr, und sie gebucht alle Stadtlessen, wenn ihr fort in der Meer, seid ihr sehr gut, fort darüber in die Städtelradien, dort wohnt der Zadika da, der Heilige Godel, der Koyala Godel, der Prophet Chaim, der Solmer HaKoyen, geht da rein zu ihm und nimmt der Reis der Birchas Koyen, und hat sich auch wünschen, dass sie die Stadt, dass sie darf tun. Nun, aber
darf das sicher tun. Das ist der Rieke, was man darf tun. Also schon alles geprüft. Und als die Eltern gehen mit dem Kind und mit dem Sohn gekommen zum Heiligen Chofetz Chaim. Es ist schon die letzten paar Jahre von Chofetz Chaim, und sie hat der Chofetz Chaim, die letzten Jahre sind gewinnen schwach, als sie kamen nicht gerät vom Zibur, und sie kennt das sehr einkommen, und sie stark achten gehen. Aber den einzigen Jahr, sie gewinnen schwacher und schwacher. Die Eltern kommen sich an mit dem Kind, und sie sind mit ihr, sie will reingehen zum Reben. Und sie hat sie nicht gelassen, und sie sagt, wir können sie nicht reingehen, das ist schwacher, kam. Aber wenn man steht das Amatze von einem Kind, mit der Mami kann man nicht sagen, dass er das so wird. Da ist der Rebbe, der Zadik, der größte Doktor und er lebt, und man darf reingehen zu ihm. Und zu ihm zu arbeiten meistens, was sagt ihm, er ist schwach? Der Rebbe lebt, er ist ein gesund, ich darf raten wie mein Kind. Sagt man, ich verstehe es nicht, wir reden von einem von uns, nicht beim einzigen Jahr, und wir kennen nicht, es ist schwer, es ist schwer zu reingehen zu ihm. No, die Mami geht mit Keach, was sie macht, man, oh, die haben einen Platz, so ist mit der Gewinn. Was tut sich da was? Was ist Rotschke Rachmones? Guck, wer ältere Hidene, ich habe einen Jochidl. Wie könnt ihr mir sagen, wie kann ich da eigentlich zum Reben? So hat er sehr viel gewähnt und gestanden, ich gehe nicht da weg von dir, ich halte mein Kind, ich muss eigentlich zum Reben. No. Also wir sind da sehr meise. Nicht alle Tage hat es gemacht, dass er solche Passierungen, sondern wir kommen auf eine Sache. Hat er eingelost. Geht ein zum Heiligen Chofetz Chaim. Und er fragt, nun, was kann ich euch helfen? Hat euch gehört die Meisse? Sagt er, wenn ich gewinne ein Junge mit Jungen zurück, als ich auch gehört, als ehrliche Meisse, so habe ich sich untergenommen zu fasten. Hat mir gar nicht gewinnt seine Sachen, was ich gewinne beim Stillerät im Zimmer. Hat gefasst, kann ich ihn, soll er mal Jeschue, Arefue, eins kenne ich nicht, ich kann nicht fasten, ich kann sagen, er war allein schwach, hat er auch sich machen, sie pekuach nefesh. Die Mame will nicht wissen, wo sie steht schon, beim Kodesh HaKadosh, im Lamm der Meiligen Chofetz Chaim, hat sie euch geplant weiter mit der Gewehen. Sie kennen nicht sein, als er sagt, so sein Unfasten, Mitfasten, ich weiß nicht, der Rebbe, der Zadig, soll umwünschen, mein Engel, der Riechus, Jomim, soll wachsen, der Allache Kind, der Lanara, sie ist Parolti, und dadurch, der Kind ist ein Gesund, guck wie der Kind guckt euch. Um die Nonte zum Chofetz Chaim, wenn man angesagt, in der Rebbe, der Rezach von einem älteren Befolg, wo so nur ein Kind, so ein geholfen geworden, auf die ältere Jungen mit dem Kind, der Amerika zahlt. Der Chofetz Chaim hört das auch, sein weiche Herz hat ihm schon nicht gekannt. Weiter, also sitzen, als er verschwacht. Er hat sich Poshet aufgegeben von seinem Winkel. Und er geht das auch für die Mamen, die Chavarim erwähnt, Rebetzen. Ich hoffe, er hat gesagt, ey, wir können sich unternehmen, zwei Kabbalas, was sie vielleicht sagen, und das mit Kabel sein auf sich. Bei Ezra Sushim Isborach, sagt man auch zu, Abir Kaskoyen, der Rebstadt helfen, und das Kind wird dann ausgehört und sein gesund in der Tom nachher von dem Kind. Oh, auf dem Wort hat sie gehört. Ausgedenke dich zu kommen zu einer solchen Wörter. Geht sie also von dem Rebbe, was mich kennt, was eine Mama kennt, und Tom, ich nehme doch alles unter, was der Rebbe mir reißen. Ich darf fasten, eine ganze Woche fasten, getanzen, was mich darf. Ich habe jetzt einmal gesagt, kann ich gerade doch halb wegen fasten. Es ist gesund, der Rebbe, wer wird dich fasten? Nun, lass mir an, was? Sagt er, nehmt sich runter, als Freitagmittag bei Zosayim soll schon sein Gerät, der Schabbesdicker Tisch, wir soll schon können machen, Kiddisch, was darf, wie darf ich gucken, Leil Schabbes? Muchen und Mesumon, bei PR und Covid, aber von Zosayim. Also wie sich Zos, der Tisch von Schabbes ist schon Gerät. Das ist die erste Sache. Kannst du auch was unternehmen? Erwarte, sagt sie, nehmt sich runter von einem und weiter. Freitagmittag Zos ist der Tisch Gerät auf Schabbes. No? Die zweite Kabbale, also wie wir können schon ziehen, die Schabbesdicke Licht, nehmt sich runter, zu ziehen Licht, aber nicht nur du bist mit Kabel Schabbes. Bei dir in Stub ist ein Schabbes. Das ist das. Du, mit deinem Mann, mit deinem Kind, soll mehr nicht machen, die schon muckzeck in Woche dicke Sachen, von du ziehst dann die Schabbesdicke Licht. Aber nicht dann ziehen eine Minute, wann ich gehe. Also wie wir können schon umziehen, ziehen dann die Schabbesdicke Licht, aber es ist ein Schabbes bei dir. Ist er wade, also ist er was unternehmen, du kennst, sagt sie, ja, der Mann gesund für mein Kind, hat mein alles dann, was will ich umfangen, was ist ein Stock im Kind, und was schärft sie sagen, was, er wade, nicht mehr sich runter. Oh, Schabbes ist mit Keurer Brocho, also ich habe zwei schöne Kabbales, nun, ihr brech euch Hashem und ich brech euch, der Rilige Rabbi Zheim und der Augel ist ein Geschmack, er war immer Brocho, und hat dann gewünscht das Kind, wird sein, gesund,
No chazab birkas koyen boch Hashem, ze mamlave gewen, a hoyz gliklach un zufrieden, gewaltig, mit kabel gewen zwei kabolas, un di pafol kfort a imit ze ringale, ah, chaz de Hashem, da runter gedemen, un der rafsten feitig, was mekaim gewen, behidu rav, perev e chovoit, feitig, mittag bachzoz, dotish is great, un balich benschen, sishin shabes, zog shena kut shabes, gendig. Und von Tag zu Tag, das Kind ist geworden besser, Ariba noch ein Freitag und noch ein Freitag, ach, sie geworden ein Chazoke, und der Kind ist Boch Hashem geworden gesund, da geht schon in die Feder, tanzen und springt schon, sie stocke schon ein Zimmer von seine, was mit dem ist er gewöhnlich gesund. Er erzählt dort, als die Feuer zugelegt, als die Doktorin, was man sagt, mit Tappelgen mit dem Kind, und Poshet, die nicht gekannt leben, wie kann sein, als der Kind lebt bechlau. Und als er lebt, wie kann sein, als er ist gesund? Aber was, ich schaue, das ist ein Doktorin. Aber warte, so haben gefragt, bei welcher Doktor sein Trick gewesen? Was hat er getan? Nur geht es als ein Masber. Und Schabes, der Mekoi Rabboch hat gebringt die Refue. Arav Kaplan hat gehändigt sein Meise. Fragt er, was Kessid hat erzählt? Am Erf etwas lernen von dem. Sie nicht damit zum Meise, wie was? Aber warte, sich ein durch Heiligen auf das Heim. Aber die Teire, der Mekoi Rabboch oder Schabes, ist Boch Hashem einmal a Woch. Und Iden nehmen sich unter, sind nicht die einzigste Meise, ganze Sforim mit Doein Boch Hashem von Schabes, im alten Leben Farsam sein. Als Iden, um sich untergenommen zum Moisiv sein, Michoile la Koidesh. Als mit genommen dem Freitag, die Woche, die ke Minuten, und als gemacht Koidesh, und mit gepult Jeschues mit aller Teva, Avade, nicht der Psa, durch Sefes Schabes wissen alle, dass er reißen, mir legt zu, fahr dich gehe, aber mir redet doch zulegen, sag anstrengen mit der durch Sefes Ido, der kommt mit Schabes Kodesh, und Menschen auch rausgegangen, mit mehreren Dicke Schuhe, es war Gewalt, sag, und er hat das mit Farsen gewähnt, er hat zugerät Menschen, bei Arof, bei der Fall nach Stott, kommen sie doch Menschen aus Israel mit kaum mehr Problemen, zu sie, Mutsche zachen schwere Chäves in Parmose, Menschen Mutsche zachen Schiduchim, Menschen Mutsche zachen Schalem Beis, und werden schon von gesund, mit allen Sorten Jönim, Menschen will auch durchführen schwere Sachen, was mir sagt, dass sie geht nicht. Ist der Absimcha Kappan und das übrigens verieden. Ich bringe euch ein Meise von Kli, Rischen, was ich habe geehrt, bei der Borch mit Hanne Levin in mir, und ich führe es auch immer weiter. Doch auf jetzt rein bin ich da. Doch auf jetzt rein ist sicher auf jener Welt, die Masken zu Menschen und weiter, er mit noch Zadikim, wo es um zugeredet ist, als wir sollen das Ketake nicht, wir sollen nicht darum, ab der Meise noch, was ist noch einmal, mit erzählt, dass Reb Simcha Kaplan hat gesehen, wie Menschen gehen rein in dem Schabbes, die letzte Regel, und man hat sich da gehört, hat er oft gerät von dem. Und er sieht später darüber gehen in dem Masseures und weiter. Der Neuse von Zigarres ist nicht keine einzige Sache, es ist eine Sache in Zeiten. Nur, seht ihr? Ja, man mag ja, man mag nicht, gesund, nicht das ist der Neuse. Aber er hat zu dreißelt geworden, weil dort hat er, ich bin nach Sefer, aber bringt er ab. Wo hast du denn gehabt, der Bach hat, hat sich aufgestellt Schabes und gerät der ganze Drosch, und das Sieber gehasert noch einmal. Er hat nicht ganz verstehen, wie ein ehrlicher Mensch, ein Haredi le Kol Dovo, damit extra Minche Freitag vor Nacht früher, für wo, aus der ganzen Cheshm. Weil Tom hat er da wie eine Minche in die Schule, wo es er da dort mit Kabbalah Schabes, ist Minche nicht mehr Mamesh Badischkiye. Ne? Kommt er früher in die Schule, dann der Minche früher, kdei zu sicher sein, zu erreichen, zu rechern, zu noch ein Zigar, zu wischen Minche mit die Schkie. Also noch da ein paar Minuten, eigentlich hat noch ein Zigar. Le Kovet, Erev Schabes Kodesh, Achone zu Schabes. Nehmt man die Schabes, die Kebgodin, so sein Schein, Peh, Rechowit, Oizgewaschen Rehn, mich schmeckt das so mit der Reach, was mich kann nicht stehen, lehm dem, oh, eigentlich hat noch ein Zigar, also er hat schon noch ein Davin, Lel Schabes. Mir sagt der Gut Schabes am Menschen, der Stärke Chappen sagt, ui weh, der Mensch riecht hat Schabes, ne, sie schmeckt noch sein Mäul, der Reach, nicht heuer von der Zigarre, von der Schabes, schmeckt noch bis Lel Schabes, eingehabt der Zigarre, fahrtisch gehe, macht der Achersch und dann in Gefrier, hat nicht kein Verstehen, wie kann sein, wo, gehst du auch gesegnen, guckt es, als ich wie mir, oh, ui weh, es kommt der Schabes auf der Welt, finde wie in 20, schon will ich nicht kennen, riecht noch ein Zigarre, wird mir das gerne erinnert, ah, eingehabt, fahrtisch gehe, noch ein Zigarre, noch ein Riecher, ich sage, wenn er sich zu dreißelt von dem, hat er gewinnt später die Kajor, und
in der mir januar mit der Rebetzheim, bei der Tovrisch Zadike, sei gewähne ein Bocher. Aber später hat er um eure gewähne Menschen, als er gesehen hat, so trief ihn, hat er gerade erzählt, die ganze Meister, hat er umgewärmt Menschen. Bei Auge bringt das Sefer von Rachme Jehov, ein verzeihtischer Sefer, dort nur für die Eises. Ois Shabbat Sholem hat er ausgeschrieben, dort steht, Zorich leizor me oid, li ois mishoimerei Shabbos. Was ist das Shoimerei Shabbos? שומר שתית נתרב ואוביב שומר הסדובו עונה פרשס וישב תלצת פוסק ודקויים בקום דעלי הפוסק פר שני שתית ואוביב שומר הסדובו אפייקי ובינו ואוזו דוד רעשה שומר או יומנטין ומצפה מוסי יובוי ואוביב שומר הסדובו שומר יש לו שמנטין ומצפה מברד אותה גדרשנות ושומרו עבד הנאמר ושומרו איסט זול איתן דם שבס אבל את מרגילית שתכת ושומרו בני ישראל עשה שבוס, אז ווס, ממתין ומצפה, את המוסק פונדם ורטן, אותה גזוקת, שוים רי שבס מיינט, אז מיר זול ורטן אפן שבס, נשדור שבס זול ורטן אפון זנו, ונסטה שלון אימית נשבס, ונסטה משם מקיים זיין, אבל את זריזי מקדימן, מנשן אמר רויז גשנות, די גרסטה ישועס, von dem, was mit der Eingang mit dem Schabes friert, und was friert, wir wissen von Menschen, auf viele einzige Zeit, was drin Sachen noch mit uns. Wir wissen allein von den Menschen, noch haben sich gefragt, Schuss, sagen sie, wir können das nicht sagen, was Doktorien haben mir ja geschrieben von Kindern, und hat gewartet, allein gezeigt, mit der Saison, also schon gewesen, über 40 Jahre, und hat er ein Zuhause im Gordel, ja, dann ist er rein, bei Ravos, das ich von jeder Woche, also ich bete im Rem, soll mir sagen, welche Kabbalah das ist, wenn sich alles unter. Und am Avos hat gesagt, wo sagt sich mit dem Nerv Schabes? Er sagt, das sind wir alle eben. Aber sie sind bei meinen Taten, mit meinen Seiten, das sind alle. Und er sagt, der Schabes hat ein Koyach, ein Meleg zu, es zu legen noch eine schöne paar Minuten, nicht stamm, als jetzt ein paar Minuten fertig gehe. Der Mensch hat sich untergenommen und gezogen Licht, Gofri sein Rebetzen, עד כדי כך, אז במות גפייבת, זה ממש, הפומנות נוח מפלג המינכה, איזה שנגיוון אישול מתביקדי שבס, שיר השירים, שעי מיקרו, עד שנגלרנט, אוי סגימק, דר גנצו מוסק פונשפט, תגידו אוי סגימק בהם. נבד, אתה כנשגעת כאין קינדר, ועזו להם שטרם, עובר, הנמל צריך עוז גשלפט. אז אם השבס די, כמו חס די השם, עוז גבור מהטאטה, אותו עוז גייסטן, דן אותו עוז מפרסם גוון, עד נשפיט, אז פשטית צריך מטה ברוכר פון הצדיק, אז עוז גאול פון תקי גבורן, אז עשו טייפן, ויש בן תיקה מייסי סייק תזיל, או מקום אין גרויסי ישועס, פונדם בשומרו בני ישראל של שבוס, אז מזממתינו מצפה מוס היובוי, אידן דפני ישועס, ומנם צריך הונטר, ונבד אז חזוקה, אז די אלה ברוכס פון חזל, וסמתון סוגי זוגת, is mekuyem vayn vayter es nich gine psat naya shnor fa gewisse deures di broch es funale tzadikim vet mekuyem vayter das avad noch mekuyem vern yei rotzo im lifna vin shba shmaim shnizke ve nikhye ve nire be kol a brocho iz ve kol a shpo iz toy voice von alle gute meisim alle gute meisim was mentsa runter kabolo iz toy voice iz avad der ibster das mekayem asedo ve aminu bi iz da levu alai ואני פה יראה, לבו אלייך ריכת צבגלייטן, איך ולייך בלייטן, ווס נטות פמיר, כאינרת נשת אום ואום פונדם, אין עוד אום שמע לי ומפסיד, את מלמד הזכר זין צו ברוכויס והצלוכויס, עד בלידי, אשתו בגולו בזמן קורי ונאמר, אומן.